ככה. נו, אז יש אחד משני ערכים דרפיניזם חברתי. אחד השני. להיות או לא להיות? זאת השאלה. עכשיו, הייתם חושבים שבגלל שאני בתיאטרון אני אדע את ההמשך. אבל ממש אין לי מושג מההמשך. שנייה ניגשת לקולר. עכשיו, היא לא יודעת שזה הולך להשפריץ עליה. היא מנופפת לי לשלום והיא לא יודעת שזה הולך להשפריץ עליה. אז חכו איתי. אוקיי, כפי שהבנתם, זה קרה. אני ידעתי שזה הולך לקרות. לא, אני יודעת, אני סיפרתי להם ששנייה לא יודעת שזה הולך לקרות. ואז צחקתי כשזה קרה. יו, אני כל כך ראיתי את זה בא. עכשיו אני שוכבת על הדשא וצוחקת כי זה מה שזונות עושות. מתגלגלות על הדשא וצוחקות. לפעמים גם בוכות. זה צחוק השטני שלה. אומייגאד, כי היא פקצה. פניה רטובים. וואו. וואו. כשחשבנו שהפגישה הזאת לא הייתה יכולה להיות מוצלחת יותר, הגענו לגבהים חדשים. ככה. נו, אז יש אחד משני ערכים דרפיניזם חברתי. אחד השני. להיות או לא להיות? זאת השאלה. עכשיו, הייתם חושבים שבגלל שאני בתיאטרון אני אדע את ההמשך. אבל ממש אין לי מושג מההמשך. שנייה ניגשת לקולר. עכשיו, היא לא יודעת שזה הולך להשפריץ עליה. היא מנופפת לי לשלום והיא לא יודעת שזה הולך להשפריץ עליה. אז חכו איתי. אוקיי, כפי שהבנתם, זה קרה. אני ידעתי שזה הולך לקרות. לא, אני יודעת, אני סיפרתי להם ששנייה לא יודעת שזה הולך לקרות. ואז צחקתי כשזה קרה. יו, אני כל כך ראיתי את זה בא. עכשיו אני שוכבת על הדשא וצוחקת כי זה מה שזונות עושות. מתגלגלות על הדשא וצוחקות. לפעמים גם בוכות. זה צחוק השטני שלה. אומייגאד, כי היא פקצה. פניה רטובים. וואו. וואו. כשחשבנו שהפגישה הזאת לא הייתה יכולה להיות מוצלחת יותר, הגענו לגבהים חדשים.